מה קורה חברים? כאן אני בעוד סרטון, והיום אנחנו נראה מי זה הדמות החדשה. לא יכולתי למצוא את האתר שבו כל מיני ההתראות של מה הולך לצאת לדראגון בול לג'נדס. לא הצלחתי למצוא את זה, אז אנחנו נראה את זה פה. אני שמתי את זה על מיוט כדי שלא תשמעו את היוטיובר. הוא לא יוטיובר בעבריתי, הייתי אומר. אוקיי. הנה. מה זה? יו! בייבי! מה? זה כאילו טרנקס, זה כאילו טרנקס, אבל שבייבי ישתלט עליו. הנה האולט. לא טוב. זה סבבה. סופר בייבי 2. זה סופר בייבי 2, אני לא מאמין. אני לא מספיק לראות את האנימציות. יש לנו... וואו. רגע, מה? זה גרייט אייפ. יש לנו עוד גרייט אייפ למה גלי גן לא סגול? זה לא משנה עכשיו. אבל אני לא מאמין עוד גרייט אייפ גולדן אפילו. גולדן. רקע. בואו נחזור על האנימציות. אוקיי. אנחנו נעבור על האנימציות האלה ונראה מה הקאונטרים. אוקיי. דבר ראשון, ארט יפה. אוקיי, זה בטח הגרין שלו, זה הספיישל, זה הקאבר, וזה האולט. הראשון ממש נראה כאילו זה... אני יודע שתמיד מתחילים עם קאבר, אבל דבר ראשון מתישהו משתנה ככה, זה מטורף. כי אסל וג'יטה לא ראו את ההשתנות שלו. וזה גולדן גרייט אייפ. ואיכשהו משלב את הידיים בסוף, וואו. אני לא מאמין. עוד גרייט אייפ. הם הוציאו את הסרטון הזה, לא היוטיובר הזה. הם הוציאו את הסרטון הזה אתמול, ויוטיוברים התחילו לסלם את זה אתמול. אז אני קצת מאחר, אבל לא נורא. תראו את טרנקס נושם. זה בדיוק מה שקורה לטרנקס. אבל מעניין אותי מה קורה הנה, זה הגרין שלו, בטוח. זה נראה כמו גרין. זה הקאבר בדוק. אני יודע שתמיד מתחילים. הנה. זה. תראו כאילו הוא משתנה, ואחר כך עושה בום, ומעיף את כל הזוהר הזה מסביבו. וואו, גולדן אייפ, גרייט אייפ. אני רק אומר לכם, זה מרגיש לי די חיקוי של הגרייט אייפ הישן. אם אני אגיד את האמת, זה כמו חיקוי של הגרייט אייפ הישן. ואם אנחנו נלך לפה, לדרגון בול, נראה שאי אפשר להיכנס. אז, ויש עוד משהו.
אני אמרתי שזה לא יהיה קבוע, אבל ראיתי שבסרטון הקודם אתם הבאתם לי מזל, אתם הבאתם לי פאקינג 2 מגה התפתחות שאני מופתע מזה, אני באמת מופתע. מאז אני משחק עם הדמויות האלה, אני רוצה להגיד תודה ענקית, תודה באמת. וגם אם אני לא טועה, החזירו את קרנינג'ה השחור ואת הקרנינג'ה הכחול לסאמנים, אז אני אשמח לעשות לכם סאמן עליהם, או שלא נעשה סאמן עליהם. יש כל מיני דמויות שאפשר לזמן, ורק אם אתם... בוא נראה מי מכיר פוקמון. בא לי לראות מי מכיר פוקמון. אני ראיתי פוקמון מהילדות, יחד עם החברים שלי. סתם, לא היו לי חברים מתי שראיתי פוקמון, אם להגיד את האמת. אוי. נו טוב, גם ככה תכננתי להיכנס לסאמנים. אלה הדמויות החדשות שעשו. די חדשים, זה מגה התפתחות, אני אראה לכם את זה. הנה, זה המגה התפתחות שלו. אוקיי, יש עוד משהו. יש את אותו, אבל אי אפשר לזמן עליו. יש פה כל... הנה, יש אותה. הנה. רק אותו השגתם לי רק בכחול. והיא בת. אוקיי, יש את האירניטר. אני לא אעשה את זה יותר מדי, יש את האירניטר מגה התפתחות. נראה יפה. יש אותה. בתכלס, והחשב, ואם אני אשיג פה 5,000, אז יהיה לי 3 פוקמונים, אבל למרות שהבאנר הזה די זוועתי, הבאנר הזה, בואו נראה מה יש פה, בכלל. מה יש פה? את צ'ארזרד, סנורלקס, אוקיי, אותו יש לי, אני לא צריך אותו. אין פה יותר מדי דמויות שאני צריך. אותו השגתי. השגתי את זה אתמול. אוקיי, אז אני הולך לזמן או עליה. יש פה גם את סנגלאו ויש גם אותו. אני לא יודע, היא נראית לי די חלשה. אם לומר את האמת, היא נראית לי די חלשה. תקנו אותי אם אני טועה. נראה את האניבסיות שלה קצת. חזק. בואו נראה את שלה. יו. אימא'לה, איזה אנימציה. חזק, זה באמת חזק. אני חייב לעשות את זה. איזה אנימציה. מה זה? אומייגאד. אני חייב. זה אנימציה. מישהו מסכים איתי שזה היה מטורף עכשיו, אני מזמן. לא אכפת לי, אני מזמן. רק מי יש בסאמנים? מעניין אותי מי יש בסאמנים. אותה ברור, אוקיי. גם פה אין פה, אני בינתיים, חשבו, אני בינתיים לא רואה דמויות שאין לי. אבל בשביל הפוקמון הזה אני אזמן. בואו נראה. לקה. אוי ואבוי, לא יצא פה.
לפעמים זה לא כל כך עובד. לא נורא. מספספס. קיבל... אין פה דברים שווים. קיבלתי אותה רק פעמיים. אותו כבר קיבל... די. ועכשיו אנחנו צבעתי שיש. לא עשה לי פחות. אבל תודה רבה. נראה לי שאני אעשה משחק בולסטארס, לא? אני אעשה משחק בולסטארס, לא? בשביל התוכן, בשביל התוכן. בשביל לבגר את התוכן. לסקור. אני כבר שבעת, אני כבר... אתם לא מבינים. אני עשיתי משחק. כולם מפה עשתה איתי טים. כולם עשו לי ככה סיבובים שזה אומר טים. הם רצו להילחם איתי. וככה לא היה קרבות. פשוט לא היה קרבות. עד שאני הפרתי את הסכם השלום. כן, הפרתי את הסכם השלום. זה לא כאילו שאני לא רציתי לעשות טים. פשוט שאני רציתי לסיים את המשחק. אז פשוט הרסתי את הטים וניסיתי להרוג את כולם ומתתי. זה הסיפור. סיפור... רול! אוקיי, יש פה הנה, חשוב מאוד שאתם תוכלו לכוון טוב. זה העיקר. עוד. שימו פה גם לעשות שהוא... אבל מאוד מסוכן. הנה, הנה. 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 לא מאמין. מכובד. 9 גביעים. סבבה. אוקיי, זה היה הסרטון להיום. מקווה מאוד שנהנתם. שימו סאב, שימו